אביר איכות השלטון בקטגוריה צבא וביטחון, תת אלוף במילואים דני גולד. מה שהנחה אותי קודם כל ואת הצוות שהתחלנו זה קודם כל הצלת חיי אדם, שזו התרועה המשמעותית. אנשים כבר התחילו להיהרג, וזה לא למדינת ישראל לא יכול להיות שאנשים נהרגים, והטכנולוגים אומרים אי אפשר לבצע את זה ברחבי העולם. אז זה סיבה אחת, נאמבר וואן, להציל חיי אדם, להגיע לאתרים אסטרטגיים שיש במדינה, דברים האלה. בתרומה מספר שנייה, שתיים, שאז לא קנו את זה, אבל היום כבר מבינים את זה, זה מתן דרגת חופש לדרג המדיני והצבאי העליון. מה לעשות? יורים עליך, לא חשוב מי התחיל, יורים איזה 1,000 רקטות, יש לך זמן לחשוב. והתרומה השלישית זה כסף. מערכת אומנם עמלה כסף, כל טיל עולה כסף, מאוד מאוד זול יחסית, אבל עולה כסף, אבל החיסכון הוא אדיר, מיליארדים ברכוש, מיליארדים באי יצירת הכלכלה, הכלכלה מתחילה ממשיכה לעבוד, וכמובן מיליארדים שנחסכים במלחמה כוללת, קרקעית, אווירית, כוללת, שזה אלו, אני חושב, התרומות המרכזיות של כיפה, באמת של התפוקות, והיו התנגדויות, אבל התמודדנו איתם, או התעלמנו, כי המערכת נותנת לעבוד. הצעד, משרד הביטחון, תמרץ מתקבלת החלטה, אז מבצעים את המשימה, ויש את הגיבורים המתאימים. ומאשר, אני אישית התעלמתי, חלק אפילו הצחיקו אותי, וחלק לא התעלמו, לקחו את זה יותר ללב. אז זה היה אתגר, כן, זה היה אתגר, 300-400 איש עובדים, וכולם תוקפים מבחוץ, וממשיכים לעבוד 24/7, להמציא דברים, להיות יצירתיים. אז זה היה אתגר מעניין. קבלת האות. תת אלוף במילואים דני גולד, יליד שנת 1962, מחזיק בתואר דוקטור בשני תחומים, הנדסת אלקטרוניקה ומנהל עסקים. גולד שירת במסלול עתודה אקדמית בחיל האוויר, שם שימש מפקד מחלקת לוחמה אלקטרונית בבסיס רמת דוד. בהמשך ביצע גולד תפקידים במערכי החימוש, האלקטרוניקה והלוחמה האלקטרונית, עד כניסתו לתפקיד ראש ענף מחקר ופיתוח במנהל למחקר, פיתוח אמצעי לחימה ותשתית טכנולוגית. בשנת 2004 מונה לעמוד בראש הצוות הבן זרועי שהקים סגן הרמטכ"ל דאז דן חלוץ, ואשר תפקידו היה לבחון דרכי טיפול כולל בנשק תלול מסלול. באוגוסט 2005, כראש הצוות הבן זרועי, החל גולד לקדם את פיתוח מערכת כיפת ברזל והורה על קידום הפרויקט בתוך תקופה של 3 שנים, אף קודם אישורו. התנהלותו היוצאת הדופן של גולד עוררה לא מעט ביקורת, אולם עם השנים התבררו ממדי ההצלחה של פרויקט כיפת ברזל, המערכת המתוחכמת והמנצחת, אשר קשה לדמיין את הלחימה בעזה בלעדיה. המערכת הפכה למבצעית בסוף מרץ 2011. בשנת ההפעלה הראשונה של המערכת עמדו אחוזי ההצלחה שלה בהירות מטרות על 75%. כעבור 4 שנים, במבצע צוק איתן, כבר עמדו אחוזי ההצלחה על יותר מ-90%. מפתחיה של מערכת כיפת ברזל ומערך הלוחמים המפעיל אותה הפכו גורם משמעותי וחיוני בזכות התעוזה, הנחישות והפיתוח האמיץ שהעלה את ההגנה האזרחית בצה"ל לרמה יוצאת דופן. בהוקרה על פועלו במערכת הביטחון משך שנים ארוכות, על תרומתו להגנה על תושבי ישראל בעת התקפה ולחימה, על תיעול הידע והמדע לשם הצלת חיי אדם, על כל אלה מוענק לתת אלוף במילואים דני גולד אות אביר איכות השלטון בקטגוריית צבא וביטחון לשנת 2014.